החינוך. יעלה ויבוא למיקרופון אחד ממייסדי הספוקן נוער, קבלו את אסף שנהב. הילדים בבתי הספר לא הולכים מכות בהפסקות סתם, הם לא מציקים אחד לשני סתם, הם לא בולעים כדורים כדי להיות מרוכזים, ואחוז ילדי הריטלין הוא לא עולה כל שנה סתם. הרי הם עושים את זה כי הם יושבים כל יום 8 שעות באותו חלל קטן עם 30 ומי יודע כמה ילדים לידם ומורה אחת שמנסה להתאים את עצמה. עם כל הלב והכוונה והנשמה והאמונה היא מנסה להתאים את עצמה, אבל האמת שזה פשוט לא מתאים. השורות, הספרים, המחברות, הצלצולים, המבחנים, מבחני המיצב, מבחני הפיזה, התעודה, התנהגות הנאותה, הצמא, הכיתה, השף זקוף, לא תהיה לך בגרות, הסדר, הניקיון, המחברות, השורות, די! אנחנו נותנים ציונים לילדים, לבני אדם, ציונים שיחרטו לאורך כל החיים כאות קלון או כאות ניצחון על אלו החלשים. תגידו, מה זה אומר להיות 60? מה זה אומר להסתובב כל החיים בתחושה שאתה 60, 70, 40? אני הייתי 87, ילד מהרצליה עם שיעורים פרטיים. מה זה אומר כשאין שיעורים פרטיים ואף פעם לא תהיה מוכן למבחן? מה זה המבחנים האלה? מה הם כל כך בוחנים? מה זה אומר לשבת 4 ימים בכל הכוח לתרופה עצמך לתוך המוח חומר? אתה עומד לשכוח 90% נובר פחום בשבוע, אז בשביל מה? למען מי? למען מה זה החומר הזה? מה יש איזה חומר שיושב איפשהו ומחכה שכולנו נדחוף אותו לתוכנו רק כדי שנוכל להקיא אותו על איזה דף? בולמיה של למידה. אומרים שאין ברירה, שיש דברים שכל אדם צריך לדעת, אבל האמת היא שכדי לדעת צריך לגעת. ולמידה זקוקה למשהו אחר, למידה זקוקה להתרגשות, למגע, למבע, לתנועה, לבלבול, לתהיות, לשאלות שאי אפשר למצוא עליהן תשובות בסוף חוברת עבודה. והחינוך חשוב מדי כדי שנשתוק עליו כל כך הרבה זמן, ואני כבר לא יכול לשתוק עליו כל כך הרבה זמן, והילדים בבתי הספר הם לא הולכים מכות בהפסקות סתם, הם לא מציקים אחד לשני סתם, הם לא בולעים כדורים, ואחוז ילדי הקונצרטה והרטלין הוא לא עולה כל שנה סתם, הרי הם עושים את זה כי הם יושבים כל יום 8 שעות באותו חלל קטן, עם 30 ומי יודע כמה ילדים לידם ומורה אחת. שבאמת מנסה להתאים את עצמה. אבל זה לא מתאים. פעם, בבית ספר יסודי בצפון הארץ, ניגש אליי ילד בכיתה ב', הסתכל עליי ושאל, תגיד, מה התפקיד שלך? אז הסברתי לו ושאלתי אותו, מה התפקיד שלך? הוא אמר, התפקיד שלי זה לשבת בשקט. איך אפשר לשבת בשקט כשהפער בין מה שקורה בתוך מערכת החינוך למה שבן אדם צריך כדי באמת להתמודד עם המציאות הזו הוא כל כך גדול? אפילו השקט עצמו לא יוכל להכיל אותו. הפער הזה צריך דקה דומיה, שעה של דומיה, אולי. שנה. שנת דומיה. שנעמוד בפינה ונחשוב על מה שעשינו. אסף שנהב,